שים לב בבקשה, ככה בעיקרון זאת איראן. אוקיי. לפי המידע שיש בידינו יש להם כורים פעילים כאן, כאן וכאן. יפה. 3 יעדים ברורים. בעיקרון יש להם עוד כורים תת-קרקעיים פעילים עם אורניום מאושר ברמה מבצעית כאן, כאן וכאן. ומה זאת הנקודה הזאת שם, הבולטת הזאת? מה אתה רואה שם? זה פיצה מאתמול. אין נקודה. אוקיי, אז יריב, מה התוכנית? אנחנו בעיקרון יוצאים 3 גלים של 50 מטוס חמושים עם פצצות, חודרי בטון, חודרי שריון, דופקים מכה כאן, כאן, כאן וכאן, מורידים את היעדים האלה, חוזרים הביתה, נגמר המבצע. מה בנוגע לאתרים הגרעיניים שאנחנו לא יודעים עליהם? בעיקרון, מרגן, כן. אנחנו לא יודעים עליהם. אז מה אנחנו עושים בקשר לזה? אם אנחנו לא יודעים עליהם, אז בעיקרון אנחנו לא יודעים עליהם, מרגן. כן, אבל מה עושים בקשר לזה? בעיקרון, אם אנחנו לא יודעים עליהם, כבוד השר, כן. אנחנו בעיקרון לא יכולים לעשות כלום בקשר ליעדים האלה, כי אנחנו לא יודעים עליהם שום דבר. הבנתי. יופי של תוכנית. אילי, מה? תודה בבקשה לחיל האוויר להיכנס לכוננות תקיפה מיידית. רגע. מה? לפני התקיפה, מה? אפשר אולי שאלה קטנטון? מה יש לשאול? הרי אילי, הבן אדם הסביר לנו הכל. לא, אבל אילי, הוא חייב לשאול שאלה. נו, בבקשה, תשאל בבקשה. יריב, תענה לו, הוא ישאל שאלה. אוקיי. זה מפריע? לא מפריע. תענה בבקשה. לא, אבל... בואו באמת, תשאל. רציתי לשאול, לפי הערכות שלכם, כן. איזה תגובה צפויה לנו אחרי ההתקפה שלנו? אז ככה, יש לנו צפי כזה. בעיקרון, מיד אחרי התקיפה שלנו, צפויה מכת טילים מאיראן נו, זה ברור. על ישראל. כן, לא. כאן, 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 וכאן, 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 וכאן. אתה הבנת? בעיקרון, כן. בנוסף, החיזבאללה. גם החיזבאללה? החיזבאללה יראו טילים לכאן, כאן, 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 יש להם כאן, עורקים כאלה. וכאן, כאן, כאן, וכאן, וכאן. עכשיו, הבנת? הבנת או לא? בעיקרון... יש כמובן את החמאס. מה, גם החמאס הצטרפו? החמאס בעיקרון ישחרר את מלאי הטילים שלו. כאן, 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 פה לא. כאן, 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 וכאן. נו, מה? מה אתה רוצה? עוד שאלה, איזה נזק צפוי ברכוש? ברכוש? רבותיי, מבחינת עיקרון ומבחינת בניינים יישאר איזה בניין אחד שלא ייפגע, והוא נמצא... ומבחינת אוכלוסייה? בעיקרון, גם במקרה של האוכלוסייה, תישאר קצת אוכלוסייה, רבותיי, תישאר. כאן, אולי כמה חבר'ה פה, פה. הפרסים האלה הולכים להרגיש את הנחת של זרוע, את הארוכה. הזרוע הארוכה של היד שלי. לא הנחת, הזרוע היא של צה"ל. קדימה, יש לך עוד שאלה? אילי, קדימה, לך לעבודה. אז להודיע לחיל האוויר להיכנס לכוננות התקפה? כן, ומיד. עכשיו. סיימנו כאן, יריב. בעיקרון לא רק כאן, סיימנו כאן, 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 וכאן, כאן, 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 כאן.